היי לכולם, קוראים לי אמיל ישעיה, אני בן 28 מחיפה. אני בוגר תואר ראשון הפקולטה להנדסת ביוטכנולוגיה ומזון. אני כרגע סטודנט לתואר שני, במעבדה של פרופסור חבר מאיה דוידוביץ' פנחס, המעבדה להנדסת חומרים במזון. היי, קוראים לי עמית, אני בן 29, כרגע מתגורר בחיפה עם אשתי מיכל, אחרי שעשיתי תואר ראשון ושני בפקולטה להנדסת ביוטכנולוגיה ומזון. כרגע אני דוקטורנט במעבדת רועי עמית לביולוגיה סינתטית. המחקר שאני מתעסק בו בעצם בא למצוא תחליף למרגרינות. אנחנו מתעסקים מאוד אפליקטיבי במחקר הזה, אנחנו רוצים לפתח את הדור הבא של המרגרינות למאפים. אנחנו בעצם יוצרים משהו שנקרא בייג'ל, או שילוב של שני ג'לים, ג'ל של שמן, ג'ל של מים. לכל פאזה יש את המייצב שלה. בשמן אנחנו מייצבים על ידי שעבות, במים אנחנו מייצבים על ידי פוליסוכר שנקרא קסנטנגם. שילוב ביניהם יוצר לי מה שנקרא בייג'ל, הוא בעצם, אני יוצר שני ג'לים באחד, ואני מקבל תוצאות הרבה יותר טובות, ברמה גבוהה יותר. את הבייג'ל אנחנו בעצם יכולים לאפיין בהמון שיטות, אנחנו ממש בודקים אותו ברמה הכימית, הפיזיקלית, אנחנו יכולים לשלוט בתכונות שלו, אנחנו יכולים לשלוט בטקסטורה, אנחנו בודקים אותו מבחינת זרימה, טמפרטורות, התחה, וכל זה בעצם הוא איזשהו שיתוף פעולה ביחד עם אוניברסיטה בגרמניה. אנחנו מפתחים את הפורמולציה, את החמאה, את המרגרינה, והם שם לוקחים את זה לשלב הבא, וממש מייצרים זה מאפה, ובודקים את המאפה עצמו, איך הוא מתנהג במהלך אפייה, ואיך התחליף מרגרינה שלנו בעצם עובד בזמן האפייה. אז במחקר שלי אני בעצם נבנה על עבודה קודמת שנעשתה במעבדה, על ידי דוקטור נאור גרניק. בעצם מה שהוא גילה זה שאם לוקחים מולקולת RNA סינתטית, בעצם למי שלא יודע, RNA בדיוק כמו ה-RNA שהכרנו כולנו בתקופת הקורונה, ואפשר לחשוב עליו כסוג של DNA חד גדילי, רק שהוא מורכב קצת אחרת. ה-RNA הזה יודע לייצר מבנים ספציפיים, ויש חלבונים שיודעים לקשור את המבנים הספציפיים האלה. אם תיקחו מספיק RNA ומספיק חלבון ביחסים מסוימים, תקבלו תופעה שנקראת הפרדת פאזות. הפרדת פאזות זה כאשר יש לנו קומפוננטות מסוימות שמעדיפות לעבור אינטראקציה עם עצמן, מאשר אינטראקציה עם המים. ואז אנחנו מקבלים פאזה נפרדת שעשויה מה-RNA והחלבון, ממש כמו ששמן לא ירצה להתערבב עם מים, ואנחנו נקבל טיפות שמן בתוך כוס מים. מה שעוד גילו במעבדה זה שאם תחבר לחלבון שקושר את ה-RNA חלבון אחר, החלבון הזה ייכנס יחד לפאזה המרוכזת הזאת. מה שאני מנסה לעשות במחקר שלי זה לחבר אנזימים. אנזימים הם חלבונים שבעצם יודעים לייצר ממולקולה אחת מולקולה אחרת. אני מנסה לחבר אותם לחלבון שקושר את ה-RNA, ככה הם יגויסו לתוך הפאזה המרוכזת. ההשערה היא שבעצם על ידי גיוס האנזימים לתוך הפאזה המרוכזת, שהיא גם הרבה יותר קטנה, אנחנו נקבל ריאקציות הרבה יותר יעילות, מהירות, ואולי גם ריאקציות חדשות. אז למשל, אנזימים יכולים לייצר אנטיביוטיקה, או לייצר כימיקלים אחרים, חומרי צבע, חומרי ריח, ויכול להיות שאנחנו נקבל ריאקציה משופרת בתוך אותה פאזה מרוכזת. אז אני מתרגל 2 קורסים בפקולטה לשנה ג', בסמסטר חורף אני מתרגל קורס של תופעות מעבר חום, ובסמסטר אביב אני מתרגל קורס של מדע וטכנולוגיה של ביו-חומרים. בקורס של מדע וטכנולוגיה של ביו-חומרים אנחנו בעצם חושפים את הסטודנטים, זה אולי אחד הקורסים הכי חשובים בפקולטה, הוא בעצם חושף אותם לעולם של חומרים, סוכרים, פעילות פני שטח, איך פולימרים מתארגנים, איך מולקולות מתארגנות, וזה בעצם איזשהו ידע מאוד חשוב לכל קורס המשך שלהם בפקולטה. אני מתרגל את הקורס תופעות מעבר חום בסמסטר חורף, ותופעות מעבר חומר בסמסטר אביב. שני הקורסים הם די דומים באסנס שלהם, הם קורסים עוקבים. שניהם הם קורסים הנדסיים, בהם אנחנו מלמדים איך חום או חומר מתנהגים וזזים במרחב בעקבות מה. אנחנו מלמדים את הסטודנטים לפתור בעצם מצבים שמתארים את פיזור החומר או הטמפרטורות במרחב בתנאים שונים, כדי שאחר כך יוכלו לממש את זה בכל מקום שבו יהיו. אז אני תורם לפקולטה בהתנדבות לימים פתוחים. השתתפתי השנה במספר ימים פתוחים, גם כאלה שהיו בפקולטה, גם כאלה שהיו בזום, בגלילות, בשרונה, בעצם לנסות ולשכנע
ולגייס ולהסביר למתעניינים למה בעצם הכי כדאי להם לבוא אלינו לפקולטה. בנוסף, אני עוזר למילואימניקים שהפסידו המון מהסמסטר, להשלים את החומר כשהם באים בשבוע, ביומיים שיש להם, ושבאמת יוכלו לסיים את הקורס עם החברים שלהם בזמן הנכון. הדרך שבה אני עוזר לפקולטה להתנהל, במשך כשנתיים ביצעתי שיחות טלפון למועמדים לפקולטה, בעצם אנשים שהתעניינו בפקולטה, ומה שאני קורא מלש"בים של הפקולטה, ובעצם עניתי על שאלות, עזרתי להם להבין הליכים בירוקרטיים, וגם פירטתי בעצם על מהי הפקולטה, מה אנחנו לומדים פה, מה שגרת חיים פה והאווירה פה. כחלק מאותו כובע גם השתתפתי בימים פתוחים, כדי בעצם לפגוש את האנשים שדיברתי איתם בטלפון. מעבר לזה, אני עוזר למילואימניקים מחוץ לשעות התרגול, בשעות פרטניות, ושזה בעצם מתווסף לעבודת התרגול השוטפת. משהו שלא כולם יודעים עליי, או שרוב הקהל לפחות לא יודע, זה שאני קונדיטור. עבדתי במשך כשנתיים עד תקופת הקורונה, הייתי קונדיטור של סטלה למי שמכיר, שפית, קונדיטורית שופטת בבייקוף, תוכניות אפייה, ושם אצלה יצא לי לחשף לעולם הסטארט-אפים, לעולם הנדסת המזון, היא הכירה לנו מה זה בעצם מהנדסי מזון, וזה מה שגרם לי לעשות את הסוויץ', להבין שאני רוצה לדעת הרבה מעבר לקונדיטור, ובעצם לבוא לפקולטה למקום שיודע לשלב בין עולם המזון, לעולם ההנדסה, סטארט-אפים, חדשנות, יזמות. משהו שאולי לא כולם יודעים עליי, זה שאני לא כל כך סובל במהלך הצילומים, זה רק הפרצוף שלי.